מחכים שבטר בנהר ובשבילה גם עד המדבר אני אף פעם לא נשבר כי בלעדיה אני שום דבר ובשבילה גם עד המדבר מאמי, לא גמד, לא גמד, גם עד המדבר, בשבילה... אוקיי, בוא, בוא תקשיב. די, מה, אני חושב לחיתות שלך כל הזמן, את כל פעם חושבת ש... אני לא התכוונת שאתה גמד. מקשיב. אוקיי. אגב, היא לא נמוכה? נמוכה. מצליחה בעולם האופנה? מאוד. אוקיי, אז מי אמר שנמוכים לא יכולים להצליח? אני לא אמרתי שנמוכים לא יכולים להצליח. אבל אתה רגע אמרת גמד. אוקיי, מקשיב. אוקיי, תקשיב. אני יכולה לדעת בן פנים? כן. יכולה לדעת בן שיער? כן. יכולה לדעת בן קטלוגים? יכולה, יכולה. אוקיי, אז רק שתדע לך שדברים טובים באים באריזות קטנות. בלעדיך אני שום דבר.